טוב, אני רום, בן 29 מנתניה. אני אבישי, בן 28 וחצי, גם מנתניה. אני אוריה, בן 29 מירושלים. כל המסיבה הזאת זה לא היה משהו שהוא מתוכנן מבחינתנו. אנחנו פשוט ראינו את המסיבה, היה הייפ נורא גדול סביב זה, אבל לא דגדג לנו ללכת יותר מדי. מה גם שהמחיר היה יחסית גבוה, אז החלטנו דווקא די לוותר על זה. ומשהו כמו שבוע לפני ראינו שיש אופציה להתנדב בפסטיבל, שזה בעצם אומר לקבל איזשהו תפקיד, להיות אחראי על איזה משהו שהוא כמה שעות, ובתמורה לזה לקבל חינם במשך כל הפסטיבל. וככה אמרנו, טוב, אין גם ככה מה לעשות הסופש, יש פסטיבל, יש את האופציה לקבל חינם, זרמנו על זה. בעצם קיבלנו כניסה חינם לפסטיבל. הגענו למסיבה בסביבות 2 בלילה, הקמנו לנו איזה פינה שלנו. תמשיכו, כי אני הלכתי לישון. באיזשהו שלב בדיוק אתה החלטת שאתה הולך לישון, דפק שינה. מתעורר וממש קרוב לתחילת המקרה בעצם, לקראת לא? התופת. הייתה משהו שהוא ישר, אני ואבישי סתם עשינו סיבוב לראות את המקום, להכיר, באמת היה אווירה מאוד מאוד יפה. לאחר כמה שעות ומשהו כמו חצי שעה לפני עליית המשמרת שלנו, אוריה גם התעורר משינה, ואז פשוט התחלנו לראות פשוט ירוטים, ממש כמו זיקוקים פשוט מחוץ לרחבה המרכזית. עמדנו בצד, הסתכלנו על זה, המוזיקה עדיין נגנה תוך כדי, וכבר הבנו, אוקיי, כאילו מסיבה הולכת להיסגר, וזה היה הראש, וואי איזה באסה, תיסגר המסיבה ועכשיו נחזור הביתה. בשלב הזה, אני כאילו באזור של האוהלים, מתחיל לשמוע מלא בומים פשוט, בלי הפסקה, וגם אני אומר לעצמי, זה כולה צבע אדום, הכל בסדר, ורואה את כל השוטרים והמאבטחים רצים לכיוון כל היציאות חירום, ופותחים אותם, ומתחיל להיות קצת סטרס שם, אנשים מתחילים לבכות. אז אני מתקשר אליהם ושואל אותם מה איתכם, אומרים לי שהם ברחבה, אני הולך לרחבה לפגוש אותם. בשלב הזה כבר נעצרה המוזיקה. אנחנו יושבים ברחבה ופשוט אומרים, אולי תכף ייגמר צבע אדום. לי יש מין כזה מחשבה שאולי המוזיקה תחזור אפילו. עד שעולה איזשהו שוטר ואומר, כולם להתקפל מפה, מסיבה נסגרה, יש פה בכל הגזרה צבע אדום. אז אנחנו הולכים לכיוון הקנטה, לכיוון האזור שלנו, של האוהלים, ומתחילים לקפל הכל. בשלב הזה אנחנו הכי צ'יל שיש, אנחנו מקפלים הכל לאט, ואז אנחנו הולכים לאוטו, נכנסים לאוטו, מעמיסים את כל הציוד, מתחילים נסיעה. הגענו בעצם לצומת T. בצומת T הזאת אנחנו מנסים לפנות שמאלה ולהשתלב עם הכביש שכבר נוסע. בשלב הזה רכב בצבע אדום, ג'יפ, מתחיל לדור שם, להתעקע ברכב אחר, לדור קצת כמו משוגע, נופל לצד של הדרך, לשוליים כזה, ונעצר שם. פותחים את הדלת שלה ופשוט צורכים חובש, יש פה חובש, ירו בה, ירו בה, ירו בה. בשלב הזה אנחנו כאילו רואים כבר שיש לידם מספיק אנשים, אז אנחנו מבינים שלהתווסף לעניין הזה זה סתם טרחה בשבילה או בשביל מי ששם. במקביל, שזה היה כמה רגעים לפני כן, בפקק, בצומת, צד אחד זה המסיבה, צד השני זה היה היער. שוטרים עוברים עם אקדחים שלופים לכיוון היער, נעמדים מאחורי עצים ופשוט יריות, פשוט מתחילות יריות. בשלב הזה התחלנו להבין, אוקיי, אנחנו נמצאים פה באיזשהו אירוע אחר. זה לא סתם עוד כנראה כמה גרדים שנופלים, יש פה אירוע אחר, שעדיין לא הצלחנו להבין מהו. החלטנו פשוט לנצל את ההזדמנות שכל המכוניות עמדו, לעקוף את כולם מהצד, ולהמשיך להתקדם לכיוון צפון, לכיוון הבית. אז גם שם הגענו לכביש, הכביש גם הוא היה עדיין פקוק בגלל כל העומס מכוניות שהיה. לאחר כמה רגעים פשוט עומד איזשהו איש ביטחון, ופשוט עומד וצועק, כולם לפרוק ברכבים. פשוט לפרוק, לצאת איך שאנחנו, לצאת ולעוף ליער שם ליד. טוב, אנחנו כזה גם חשבנו, אוקיי, שאולי זה צבע אדום,
יצאנו ככה, איך שאנחנו, היה לי רק טלפון בכיס, שבמקרה היה לי שם בכיס ויצאתי איתו. ונכנסנו ליער, ניסינו קצת להתרחק, דיברנו קצת עם אנשים, לנסות להבין מה כל אחד חווה, מה כל אחד מרגיש, מה יש לו איזשהו מידע לגבי מה שקורה. כולם בהלם, אף אחד לא יודע לתקשר, אף אחד לא מבין מה קורה. גם תוך כדי אנחנו מתחילים לשמוע ממש יריות, כבר לא רק מרגמות, אלא יריות, ואתה אומר, אוקיי, זה לא עוד רקטות, זה ממש קלצ'ניקובים. אפילו הרכב ההוא שנורא, אנחנו מתלבטים אם הוא נורא או נפל עליו איזשהו רסיס או משהו, אנחנו עוד לא מבינים את הסיטואציה במלואה. ואין לנו מושג מאיפה זה בא, אין לנו מושג ממי זה בא, אין לנו מושג לאן ללכת ימינה שמאלה, אנחנו פשוט אומרים בשטח פתוח, אנשים בפאניקה מסביב, מלא יריות מסביב, ואנחנו פשוט עומדים בלי אף אחד שיבוא לעזור, אף אחד שיבוא לכוון, ופשוט מחכים שיקרה משהו. אחרי איזה חצי שעה שאנחנו יושבים בשדה ליד העצים, כמו שרון סיפר, אנחנו מחליטים לחזור לאוטו. ועומד שם איזשהו מאבטח שאומר, רגע, מי שהרכב שלו מפה דרומה לא מתקדם לכיוון האוטו, נוסו על נפשותיכם. בשלב הזה אני אומר לו, מה הבעיה? אנחנו לוקחים פה את האוטו, הוא פה כמה מטרים כאילו. אז הוא אומר לנו, באיזה מחבלים אתם רוצים להתקל? באלה שבדרום ובאלה שבצפון. שם נפל האסימות באופן ודאי, יש פה חדירה, יש פה ירי, יש פה הכל. בערך בשלב הזה, אחרי שחזרנו שוב פעם ליער, פה כבר אנשים ממש התחילו לאבד את זה, אנשים פשוט נכנסו עם רכבים לתוך היער, ונתקעו עם הרכבים ממש בתוך היער, כי הבורות שם היו מאוד עמוקים. אחד רץ ימינה, אחד רץ שמאלה, אחד נשאר במקום. אנשים אין להם מושג כאילו מה קורה, מה לעשות. מזל שאנחנו יודעים שהשמש זורחת ממזרח, אז התקדמנו פשוט לכיוון השמש, עד שבאמת בראש שלנו אנחנו כל הזמן בטוחים שכל רגע אנחנו חוזרים לרכב והם ממשיכים לנסוע, כאילו שהאירוע הזה נגמר. כן, שאין יותר מדי להתרחק. כן. בתכלס אנחנו אמורים מקסימום אחד מאיתנו ירוץ, להביא את הרכב ופשוט נטוס משם. אז אנחנו מתיישבים שם די קרוב בין שני רכבים, ופשוט מחכים שהיריות ייגמרו, היריות לא נגמרות. אני לפחות תוך כדי מתחיל בשלב הזה לקבל אלפי שיחות, כן. משפחה, חברים, כי כל מי שידע שאני במסיבה. מה שלומך, מה קורה, איפה אתה, אתה בסדר? אז אני כזה, כן, בטח, הכל בסדר, אני פה עם, יש פה כוחות ביטחון, אנחנו פה באיזה שטח פתוח, לקחו אותנו הצידה, כמה דקות זה יסתיים, ואנחנו לוקחים את האוטו ונוסעים. מה שלא היה אף כוחות ביטחון, לא היה איתנו אנשים, היינו לבד. כשאמרתי שאנחנו בסדר, פתאום עברו לי פה יריות ליד האוזן. לא היינו בסדר, אבל כמובן, כל רגע שאנשים מתקשרים ואתה מבין את הלחץ, כי כבר משהו שומעים בחדשות, זה הדבר היחיד שאתה יכול לנסות להרגיע, וגם כדי שאתה, בסופו של דבר, אתה נס על נפשך באותו רגע, ואתה לא רוצה לדבר עם אנשים בטלפון תוך כדי. ואז עובר איזה בחור ואומר לנו, אם אתם ליד הרכבים ונופל פה רקטה, זה לא רעיון טוב. והחלטנו כן להקשיב בעצתו, והתקדמנו מזרחה, ההתלבטויות לכאן ולכאן, מה עדיף רקטות או מחבלים, או את מי נפגוש בדרך. אז החלטנו לרדת לנחל, והתחבאנו מתחת לאיזה עץ. היינו שם משהו כמו חצי שעה, וגם כשהכל קרה, שכל התופת, כל הבלגן, אנשים מאבדים את זה, הצלחנו באמת לשמור על איזושהי אווירה חיובית, מאוד מאוד עם פסון, ממש אפילו לעשות כאן איזשהו בדיחות פרטיות כזה בינינו, של כזה, מה אחי, איך המסיבה שלך? וואלה, פיצוץ אחי, איך אתה? ואז היריות בעצם מתקדמות לכיווננו, כל הזמן, אתה שומע אותם יותר קרוב, ובשלב הזה אנחנו מחליטים להתקדם לעץ הבא, מזרחה. כל פעם ככה מתקדמים מעץ לעץ. היה לנו את הרגע השנייה, בזמן שאנחנו מתחבאים, בעצם להסתכל או להבין איפה אנחנו נמצאים, מבחינת המפה. רצינו לחפש גם לאיזה כיוון ללכת, אם יש איזשהו מקום שהוא סבבה להיות בו באזור. רעים היה נראה לנו כמו אופציה, אבל היריות פשוט מתקדמות. אתה שומע אותה מתקדמות לכיוונך, ואתה אומר אין רעים ואין בארי, אנחנו רק מתקדמים מזרחה וזה מה שיש. זה היה הכלל, להתקדם מזרחה לא משנה. כן. בשלב מסוים, עם ההתקדמות מזרחה, אנחנו מסתכלים אחורה ורואים את כל האזור של הרכבים בעצם עשן שחור. כל השורה הייתה מלאה בשריפות. כן. שהרכבים ששנייה לפני כן התחבאנו ביניהם. שבדיעבד אם לא היינו לוקחים את ההחלטה הזאת של רגע, טוב יאללה נו בוא נזרוק רגע למטה,
יכול להיות שלנו, כנראה שלנו מדברים פה היום. אז בעצם כשאנחנו רואים את כל הרכבים שרופים, אנחנו מבינים כנראה שלאוטו לא נחזור היום. ואנחנו נתקדם מזרחה, אני מדבר תוך כדי עם חברים מהבית, וחבר אומר לי, תתקשר למשטרה שיקנו אתכם, וישלחו אליכם כוח בעצם לפנות אתכם. תישאר איפה שאתה, יש כוח בדרך אליכם. בשלב הזה נופל לנו האסימון שאין שם שום צהל ושום נעליים, שאנחנו... לבד. וכרגע זה טבח כאילו בנו, בכל החבר'ה. זה המסלול כרגע של החיים שלנו, ומה שצריך לקרות היום יקרה, ובוא נשאר אופטימיים והכל בסדר. ויש רגעים ממש שאנחנו מתחת לעצים והכדורים עלינו, כאילו אתה ממש אומר, וואו, עוד רגע זה פוגע בי, כאילו, ואז אתה הולך למקום יותר מוחבא טיפה בעץ. הכיוון היה משם להתכוון, כמו שהוא אמר, מזרח, שניסינו להישאר על הוואדי וללכת במסלול לכיוון מזרח, ומה שיהיה יהיה. תוך כדי יש יריות וגם קריאות בערבית, אללהו אכבר, וקריאות של שמחה כזה, שומעים שזה ערבים. מתקדמים, כל פעם פוגשים עוד קבוצה כאן, קבוצה שם. אנשים בלי כלום עליהם, חלקם אפילו בלי נעליים, בהיתוך יער, מלא קוצים, חלקם נפצעו רק מההליכה, רק מהחתכים. אבל עוד פעם לא משנה מה מתקדמים. אתה גם מבין שאתה במצב של הישרדות ברמה הכי גבוהה שיש, כאילו הפכת בכמה דקות להיות השורד שהכי צריך לשרוד בעולם, ואתה רואה אפילו חבורות לידך עם נגיד בקבוק מים, ואומרים כזה כל אחד שיקח שלוק, וגם אנחנו חלק מהשלוק הזה, ואנחנו בוחרים לא לקחת, כאילו אתה באמת מבין שאתה ברגע הישרדותי, וכולם כמוך פה שורדים, הייתה לנו בחבורה הזאת אחת שממש נפצעה רק מהקוצים והחתכים כי הייתה בלי נעליים. כן. שנשענה עלינו והמשכנו ללכת, ואז ראינו באמת שתי טנדרים, אחד היה כזה נראה קצין במילואים ועוד איזה רכב ביטחון מאחורה. אבל דבר ראשון, כמובן שאותה בחורה פצועה שכבר הייתה מלאה בדמעות והייתה רק צולעת וממש כאב הלב לראות את זה, היא עלתה עם הקצין שפשוט פינה אותה. אנחנו רואים שוב פעם את אותו שני רכבים, הפעם אני הגעתי אליו ראשון, זה היה שם נהג, הוא היה או איש ביטחון או שוטר, לא ממש הבנתי, לא זוכר בדיוק. היה לו שם מקומות פנויים מאחורה, ואני אומר לו, אוקיי, הנה אתה פה, יש לך מקום פנוי, תמתדר, קח אותי, אני פה, בוא נעלה לאוטו ובוא ניסע מפה. הוא מסתכל עליי ואומר לי, אני לא מעלה אותך, אני מעלה רק בנות עכשיו. אני מסתכל עליו כזה, לא הבנתי בהתחלה מה הוא רוצה. הוא אומר לי, כן, אני מעלה רק בנות, רק נשים עולות. יש לך פה בהמשך רבע שעה הליכה, תמשיך ללכת, יש שם כוחות ביטחון, אתה תסתדר, אתה בסדר. אם יש פה בנות, תגיד לי, אני אקח אותם. לא יודע למה, אין לי מושג, אפילו לא התווכחתי איתו. אני חושב שקצת טיפה הייתי בהלם ממה שהוא אמר לי. ופשוט אמרתי לו, הנה, פה, הצבעתי לו שם, היה שתי בנות. הם קלטו את זה, ישר רצו, נכנסו לאוטו, נסעו, בלי להגיד מילה. ואחרי שהוא נסע, ואז כזה אמרתי, רגע, כאילו, מה היה פה עכשיו, כאילו? איך אני עדיין פה? זה לא הגיוני. אמרתי, טוב, אז אין לי מה להתעכב על זה. הוא אמר, בוא נמשיך רבע שעה, יש חילוץ, נגיע, מצוין. המשכנו רבע שעה, חצי שעה. כן, המשכנו בדיעבד קצת יותר מחצי שעה, ומן הסתם, אף אחד לא חיכה לנו, אף אחד לא היה, עדיין תופת, עדיין בלגן, כבר שעת צהריים, חם, לא שתינו, לא אכלנו, לא יודעים מה קורה, היריות מכל מקום, והיער הוא כל כך גדול שאתה לא רואה את הסוף. וגם תוך כדי אתה לא מבין מה לעשות. אתה אומר, אוקיי, אולי אני אמשיך פה ליישוב, רגע, אבל הבנתי שכבשו יישובים. אולי, רגע, יש פה בסיס צבאי. לא, אבל כבשו את הבסיסים הצבאיים. אולי אני אלך על כביש, יעלה לאיזשהו רכב, רגע, אבל כבשו מלא יישובים, יש טנדרים של מחבלים, אולי יתפסו אותי באיזה ציר. אין לנו מושג. כאילו, כל הזמן הזה שאנחנו שם, אתה פשוט חי בחוסר ידיעה. ושאתה באיזשהו מקום אומר, וואי, אולי באמת היער ואיפה שהיא נמצא עם כל העיריות זה המקום הכי בטוח. אין לנו מושג מה קורה, אין לנו מושג לאן להגיע, אנחנו פשוט הולכים ומה יהיה? עוד לא שמענו את כל הסיפורים כביכול, ניזונו טיפה משמועות, אבל עוד לא שמענו נגיד בדיעבד אנחנו חושבים כאילו התקיפה הייתה רק על המסיבה, אבל בדיעבד אנחנו מבינים אחרי זה שזה ממש היה על כל היישובים ליד, ושזה היה תקיפה הרבה יותר מסובכת ממה שחשבנו. אז היה איזה רכב בצד הדרך נטוש. כמו שציינתי לפני, אנחנו במצב הכי שרדותי שיש, ואנחנו באמת פותחים את האוטו הזה
לוקחים שלוק מים, והיה לו שם נקטר של מנגו כזה, שתינו את זה. פלוס בקבוק קרק. היה תשכח את הבקבוק קרק. לא שוכח את הבקבוק קרק. אם מישהו שזה האוטו שלו רואה את זה, אני מצטער, ואנחנו נחזיר לך מה שצריך. הערק היה באמת איזשהו סימבולי, התלבטנו, מה, ניקח ערק, לא ניקח ערק, חם, יורים עלינו, מה נעשה עם ערק? אמרנו, טוב, בוא ניקח. אנחנו שורדים את זה היום, שורדים את זה היום ועושים צ'ייסר ערק, כולם. לקחנו את זה ביחד איתנו, המשכנו להתקדם. תוך כדי היה איזה שמועות או הבנה על איזשהו מאגר מים כזה, שיכול להיות שיש שם מישהו, ואולי מישהו שיעזור לנו. וראינו שני דברים, בצד ימין היה את המאגר מים, ששם כאילו כולם כביכול כיוונו אותנו ללכת, בצד שני היה חממות. וכשאתה רואה חממות, אתה מבין, אוקיי, חממות, זה גידול של מישהו, גידול של מישהו אומר מקום מגורים, אולי של תאילנדים, אפשר להיכנס, להגיע, לבקש עזרה, ושיחלצו אותנו. והיה איזה ממש 10 דקות של התלבטות, או ימינה או שמאלה, או ימינה או שמאלה, וכאילו זה מחשבה שאתה אומר, וואלה, כאילו, זה כמו לחיים או למוות, אתה לא יודע איזה החלטה לקחת. ואמרנו, טוב, אז אולי לא נלך למאגר, בואו ננסה להתקדם לחממה. בסופו של דבר, אחרי הליכה ממושכת, הגענו לחממה, זה החממה של גמבות. גמבות אדומות. אני באופן אישי, איך שפתחתי את הווילון של החממה, פשוט התחלתי לחפש כל גמבה, לפתוח אותה ופשוט לאכול. פשוט סוף סוף כן, מזון. קצת שהוא גם מים, גם. וזה היה הגמבה הכי טעימה שאכלתי בחיים, כמה שאתה מלוכלכת, אבל פתאום זה הרווה, זה הביא איזושהי אנרגיה. כן, לכולנו. ואחרי משהו כמו חצי שעה החלטנו לצאת מהחממה, כי כבר החום, אתה לא מסוגל, זה היה או למות מכדור או למות מחום, אמרנו טוב בוא נצא. בשלב הזה ניסינו להתקדם, לחפש כמו שאמרנו תאילנדים או מישהו שגר שם, ואז פתאום אנחנו שומעים שוואיה, שוואיה, שוואיה. ואני זוכר שאבישי תופסתי כאן, ממש, אנחנו קופאים, זה היה ממש איזה 5-10 שניות הכי ארוכות שלי בחיים, ועמדתי כזה, זהו, נגמר, רצנו עד לכאן, נגמר, יאללה. ואז פתאום אנחנו קולטים את השתיים שיהיו קדימה, רצים אלינו בחזרה אחורה, מסתכלים עלינו, בואו, הכל בסדר, הכל בסדר. טוב, יוצאים מהעץ, נושבים כזה לרווחה, ואנחנו רואים שוטר ועוד איש קבע, קצין, שמעמיד 3 פלסטינים, וכמובן מכוון עליהם נשק, עושה עליהם חיפוש כמו שצריך, ואנחנו מבינים שהם בסוף היו שם סתם חקלאים. שב"חים, כן. שב"חים. כמו שאמרתי, במקרה ראינו את השוטר, אנחנו מצאנו את החילוץ, לא החילוץ מצא אותנו. ישר הוא העלה אותנו לטרנזיט, דאג לנו. לקחו אותנו למושב מסלול, למתנס כזה, או אולם ספורט או משהו שיש שם. ושם אנחנו מתחילים לפגוש עוד אנשים שהיו איתנו במסיבה, עוד אנשים שכמון נמלטו ופינו אותם. שם גם אתה מתחיל להקל באמת מה עברנו כאילו, ואתה מתחיל להבין גם מה גודל האירוע בשלב הזה. אתה מבין שהיה פה המון מחבלים, ושגם הם הגיעו ליישובים כמו סדרות ואופקים וכל השאר. ואתה רואה גם סרטונים פתאום של חטופים, ואתה מתחיל להבין שהכל אמיתי, אנשים שרגע היו לך במסיבה או מאבטחים, פתאום סרטונים שלהם בעזה. אנשי מסלול, תודה רבה להם, הם הביאו לנו מלא אוכל, מלא פינוקים, מלא שתייה, זה היה ממש כאילו מעין כזה, הגענו לגאולה כזה אחרי כל המסע הזה. אני חושב שאנחנו באמת עם מאוד מיוחד, כאילו, עם כל הסכסוך והריבים שלנו ביום יום בין אחד לשני, בסופו של דבר כשיש אירוע כזה, אנחנו באמת נהיים אור. אז ממסלול, בעצם, כמו שציינתי מקודם, שאנחנו באמת עם נדיר, ארגנו לנו אוטובוס לכל מי שהיה שם, וסיעו אותם לבאר שבע, ומבאר שבע ארגנו לנו הסעות לכל חלקי הארץ, כל אחד לפי איפה שהוא גר ארגנו לו הסעה לאזור. שם בבאר שבע גם פתאום פגשנו עוד אנשים, אז כל אחד כזה קצת מעביר מהחוויות שלו, כל אחד זה ראה משהו אחד, זה ראה משהו אחר, אנחנו כזה מחברים לעצמנו את הסיפורים.
היה שם מלא אנשים שכאילו איבדו אנשים בדרך. הרבה... כולם ניצלו שם בבאר שבע, אבל כולם, אף אחד לא שמח. עצבניים, מושפלים. גם כשירדנו מהאוטובוס ראינו אמא מחבקת מישהי ואומרת לה, אבל איפה הבן שלי? איפה הבן שלי? ואנחנו מבינים שהוא כנראה שם. וכשאתה רואה מה שכל המדינה עברה, אז הכעס היה מאוד מאוד קשה, שכשאני הגעתי הביתה ומחבק את אמא שלי, היה בי אפילו איזשהו חלק של טיפה אשמה, או טיפה שאלות של למה אני חזרתי, והבחור שרקד איתי ברחבה לא חזר הביתה. כשעלינו על האוטובוס אמרתי לשניהם, אמנם לא היינו בצבא ביחד, אבל היינו בקרב ביחד. כאילו זה ממש הרגיש, כאילו אנחנו בגיבוש של אחרי קרב, כאילו, וחווינו משהו גדול ביחד. פתאום אתה מגיע לכל מקום, ואנשים מסתכלים עליך אחרת, כאילו, כמה אנחנו שמחים לראות אותך, איזה יופי שאתה חי, אתה נס, אתה גיבור, דברים שאתה לא רואה שומע ביום, אתה מגיע לעבודה, שלום, ממשיך בעבודה, פתאום אנשים מתפארים עליך על עצם היותך חי, על עצם היותך הגעת. הנה אני, וואו, אתה נס, אתה גיבור, אתה... ולי באופן אישי דברים שהיה נורא נורא קשה לקבל ולהכיל, כאילו, שורד, זה מבחינתם מאוד מאוד מרגש, כן, זה קצת להרגיש כמו ניצול שואה, זה לבוא לספר עדות, זה כאילו, זה השואה הקטנה שלנו, של הדור הזה, ככה זה מרגיש.